הממשלה שאני עומדת בראשה החליטה לתת הזדמנות לשלום. זה כל כך הכעיס מישהו שהוא לקח אקדח וכיוון אותו אליי, וגם פגע. הכדור שהוא ירה אמנם פגע בי, אבל הוא לא יצליח לפגוע בדרך שלי. יצחק רבין אמר בנאומו האחרון שהאלימות היא כרסום יסוד הדמוקרטיה הישראלית. זו לא דרכה של מדינת ישראל. יש דמוקרטיה. יכולות להיות מחלוקות, אך ההכרעה תהיה בבחירות דמוקרטיות. אז בבחירות הקרובות, תצביעו לא רק למי שאתם רוצים שיעמוד או תעמוד בראשות הממשלה, אלא גם על הדרך. אם אתם בעד שיח תרבותי, דמוקרטי, ליברלי, מכבד ולא אלים, או לא. ולכם, קומץ האנשים שהלכו רחוק מדי, אני אומרת היום, אם ניסיתם להפחיד אותי ולשבור אותי, נכשלתם. אני כאן כדי להילחם גם עם יד אחת קשורה. כשאזרחי ואזרחיות ישראל עומדות מאחוריי, אמשיך להיאבק על העקרונות שלי ועל ביטחונה ועתידה של מדינת ישראל. תודה. אזרחי ישראל, אני ניצב מולכם היום ואני מתבייש. דברים שאני אמרתי ואני עשיתי יצאו משליטה וגרמו לאחד מהאירועים השחורים בהיסטוריה של מדינת ישראל הדמוקרטית. אני אומר לכל האנשים שהלכו אחריי, טעיתי והטעיתי אתכם. כשקראתי לראשת הממשלה בוגדת, טעיתי. לא באמת הבנתי את הכוח שיש לי, ולא באמת הבנתי את הכוח המסוכן שיש את המילים ואת עוצמת השנאה שהצטתי. לא זאת הייתה הכוונה שלי, ואני מצטער על כך מעומק ליבי. ואני רוצה מכאן להתנצל בפני ראשת הממשלה מיכאלי, ולהתנצל בפני בני המשפחה שלה והקרובים לה על כל מה שהם עוברים בימים האחרונים. מכאן אני נוסע למעון ראש הממשלה בירושלים כדי להתנצל. אני מנצל את הבמה הזאת כדי להודיע שאני לוקח פסק זמן מהחיים הפוליטיים, כדי לשקם את המשפחה שלי, שגם היא נפגעה מהמעשים שלי. ולמעשה אני מודיע שאני פורש מהחיים הפוליטיים. תודה.